מה שאהבתי בעונה הזאת, זה שמצאתי את, את, את אורי וטלי, הבעלים של אשדוד, שסוף סוף יש אנשים ש, שרוצים אליפות אירופה, שרוצים לשים את אשדוד על המפה ואת הכדורסל נשי, זאת אומרת, החיבור בינינו היה לבנות משהו באמת טוב. כן. משהו שבאמת יכול להתמודד באירופה, והם עשו את זה. הם לא סתם דיברו, אגב, אה, ראש העיר שם, שאפו שאפו עד היום. מגיע לו המון המון קרדיט, לכל מה שקורה באשדוד. אבל, אבל החיבור שם, והראש שלהם, התאים לי בול. רציתי להיות בישראל, אבל לא רציתי להתפשר על קבוצה שהיא בסדר עם להיות בינונית. והם הם ממש... הלכו ממש איתם. ממש הלכו איתי. כאילו, הם, הם הובילו את זה, אני הלכתי איתם. באמת. ואת העונה הזאת מסיימת עם אליפות?